השבוע בסדר חברתי. אחרי המשמר החברתי בכנסת, הגיע תורו של המשמר החברתי המקומי. המידע החשוב, לפחות לתפיסתנו, לא נגיש לתושבים, ואנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה שקוף. דיור ציבורי שאינו בר השגה. אנחנו לא יכולים לחשוב על זה אפילו, שהילד שלנו ילך לרחוב. האם משחק תיאטרלי יכול להוות כלי לריפוי פגועי נפש? פתאום דרך האומן ודרך הביצוע של זה בפועל, אני באותו רגע למשל קלטתי איזה דרך ארוכה עשיתי. צעדת העגלות יוצאת לדרך ביום שבת בערב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בימים האחרונים קיבלו פעילים במחאה החברתית זימון לחקירה בתחנת משטרה. בתגובה, פנתה האגודה לזכויות האזרח למפכ"ל המשטרה בדרישה לבטל את הזימונים, בטענה כי למשטרה נתונה הסמכות לזמן לחקירה חשודים או עדים פוטנציאליים שעשויים לסייע לה בפענוח עבירות, אך היא אינה רשאית לנצל סמכות זו כדי לאסוף מידע מודיעיני ולעמוד על כוונותיהם של מי שמתכננים פעילות מחאה. נזכיר שאם זומנתם לחקירה או אם יש סיכוי שתמצאו עצמכם בעתיד בחקירה כזו, כדאי להגיע מוכנים ולשמור בדרך כלל על זכות השתיקה. הרצאה שתוכל לצייד את הפעילות והפעילים בכלים כיצד להתנהג במהלך חקירות משטרה כדי להימנע מהגשת כתב אישום, מצויה בעמוד הבית באתר הטלוויזיה החברתית. בקרוב גם בתרגום לערבית. המחאה החברתית של השנה שעברה הולידה לא מעט גופים שלא רק דורשים צדק חברתי, אלא גם פועלים לקיומו. אחד הבולטים שבהם הוא המשמר החברתי בכנסת, שפעיליו משמשים כפקחים בוועדות הכנסת ומדווחים על פעילותן לציבור. הצעד הבא והמתבקש היה יצירת משמר חברתי מקומי, אזרחים שמפקחים באופן דומה על פעילות הרשות המקומית. ואכן, הפורמט אומץ על ידי קבוצות שכבר פועלות ברחבי הארץ. פגשנו את פעילי המשמר המקומי של ראשון לציון. יוזמה שמטרתה לקחת את הדבר הזה שנקרא רשות מקומית, שהוא די סגור לרוב התושבים, המידע החשוב, לפחות לתפיסתנו, לא נגיש לתושבים, ואנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה שקוף. אני חושב שזו יוזמה פנטסטית, חשובה, שיתוף ציבור ומעורבות ציבור בכלל חשובה, ומי שבעד שקיפות שלטונית מתקבל אצלנו לפחות בברכה רבה. פעילות המשמר החברתי המקומי מתקיימת בין היתר ביישובים ראשון לציון, תל אביב, מודיעין, נס ציונה, זיכון יעקב וחיפה. ביום שלישי, השלושה ביולי, התקיים מפגש ארצי של כל פעילי המשמר החברתי המקומי. פרטים על האירוע ניתן למצוא בפייסבוק. המחאה של קיץ 2011 אפשרה למושג דיור בר השגה לתפוס מקום של כבוד בסל פתרונות הדיור המוצעים, תוך דחיקת הפתרון הקלאסי והנפוץ של דיור ציבורי, ואיתו דחיקת כל אותם זכאי הדיור הציבורי. דיור ציבורי לא בר השגה, כתבה שהכינו מאיה שטיינברג ויובל מזרחי. בשנותיה הראשונות ראתה המדינה את הזכות לדיור כדבר בסיסי שמחובתה לדאוג לו עבור אזרחיה. באמצעות חברות שהקימה, כמו חלמיש ועמידר, דאגה המדינה ליצירת הדיור הציבורי, המהווה רשת ביטחון אחרונה עבור אלו אשר ידם אינה משגת. לפני בערך 50 שנה רבים גרו בדיור ציבורי, זאת אומרת דיור ציבורי כמעט כל אחת יכול לקבל. בעשורים האחרונים הממשלה החליטה לצמצם את מעורבותה בשוק הדיור, ומאז 1980 הפסיקה לבנות דירות ציבוריות חדשות. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. נכון להיום יש 115 אלף זכאים שאושרו על ידי משרד השיכון, אך בפועל קיימות רק 75 אלף דירות מיועדות, כלומר 40 אלף זכאים נמצאים ברשימת המתנה, ומועד קבלת הדירה עבורם אינו ידוע ויכול להימשך אפילו 6 שנים. לא פינויים, בבתינו נשארים! המחסור בדיור ציבורי הביא לשתי תופעות. האחת, הקשחת תנאים כדי להקטין את מספר הזכאים החדשים. והשנייה, שלילת זכאות מדיירים כדי לפנות דירות לזכאים החדשים. המקרה של וואפה אבו שמיס, תושבת יפו, הוא דוגמה להקשחת תנאי הזכאות. אמרו לי, מתי תביא ילד, את תקבלי דירה. אני הבאתי ילד שלישי אחרי 10 שנים, אז אמרו לי, וואפה, תחכי בתור.
מה לחכות בתור? מתי אני אקבל דירה? אמרו לי, אנחנו לא יודעים, שנה, שנתיים, שלוש. אמרתי להם, אבל עוד 5 שנים אני לא יהיה זכאי. אמרו לו, לא יודעים מה יקרה עוד 5 שנים. אולי יהיה לך דירה, אולי לא יהיה לך דירה. רחל לוי, תושבת יבנה, היא דוגמה לשלילת זכאות מזכאים שמתגוררים כבר בדיור הציבורי. זכאותה כדיירת ממשיכה נשללה לאחר שאימה נפטרה. היא הוצאה מביתה בו התגוררה כל חייה כדי שמשפחה אחרת תיכנס אליו. אתה בפנים? אוקיי, לא בא לך לצאת? טוב, אז אני אדאג שאתה תצא. הם רוצים את הבית, יש להם הרבה ממתינים וכואב ליבי איתם עם כל הממתינים עשרות שנים, אוקיי? הם מוציאים אותי, מכניסים אחד אחר. מה איתי? ולי יש פתרון, לי אין פתרון. שהדרך לפינוי שלהם זה רק אם באמת קלו כל הקיצים, בדרך כלל זה נסגר בצורה שגם המפגנים ביותר נמצא בדרך להשאיר אותו. אך דפי הפייסבוק מראים מציאות שונה. קריאות למתנדבים שיבואו לסייע במניעת פינוי דיירים מהדיור הציבורי אינן כה נדירות. איציק מנשה, תושב גבעת שמואל, נמצא תחת איום פינוי מביתו. בגלל סעיף טכני, מתעקשת חברת עמידר שהוא אינו יכול להמשיך להתגורר בבית אמו כדייר ממשיך. אנחנו האזרח הקטן, בגלל שלפעמים אין לנו אפשרות כלכלית לממן עורכי דין מהשורה הראשונה, אנחנו יוצאים הנפגעים הראשונים בעצם, כי אנחנו עובדים מול קרישים. בהיעדר פתרון אחר, איציק עומד בפני אפשרות שהוא ומשפחתו יגיעו אל הרחוב. אנחנו לא יכולים לחשוב על זה אפילו, שהילד שלנו ילך לרחוב. להכין אותו, אני לא יודע אם אפשר להכין ילד בן 3 לדבר כזה, שמישהו הולך לזרוק אותו לרחוב. הזכות לדיור אינה מעוגנת בחקיקה בישראל. המדינה, שעם הקמתה דאגה לקורת גג עבור תושביה, הסירה את אחריותה מכך. גם הארגונים החברתיים, שבאופן מסורתי דאגו לחיזוק המנגנון של הדיור הציבורי, מתרחקים ממנו ומצאו לו חלופה בדמות דיור בר השגה, פתרון שנשען על הכלכלה החופשית ומתאים בעיקר למעמד הביניים. אלה אשר מתגוררים בדיור ציבורי וממתינים בתור לדירה, נשארים מאחור, בזמן שהפער בינם לבין אלו שיש להם הולך וגדל. נציין שהמדינה מעמידה תקציב שנתי של 400 שקלים לשיפוץ ותחזוקה של דירה בדיור הציבורי. כאמור, דירות שנבנו לפני עשרות שנים, וזה כבר אומר הכל. ולנושא חברתי אחר, האם משחק תיאטרלי יכול להוות כלי לריפוי פגועי נפש? הצגת תיאטרון ייחודית המפגישה בין סטודנטים למשחק לבין פגועי הנפש מנסה לענות על השאלה. מאחורי הקלעים של אדם פוגש מסכה בהצגת הבכורה. אני חושבת שהיתרון הגדול של אומנות זה שזה נותן פתח מילוט להרבה רגשות לצאת ולקחת סיפורים של אנשים שלא קשורים לעולם הבמה, שבאים מהעולם שיכול להיות מאוד כאוטי או מאוד כואב, ולנתב את זה למקום חיובי של יצירה, זה נראה לי פתרון קסם. הפעם הראשונה שהצגתי משהו פה בקבוצה, זה היה בעצם איזושהי הצגה של כל מיני קטעים בשיקום שלי, שפתאום דרך האומן ודרך הביצוע של זה בפועל, אני באותו רגע למשל קלטתי איזה דרך ארוכה עשיתי, כמה התקדמתי, כמה השתקמתי עד עכשיו, זה עשה לי נורא רצון להמשיך ולהשתקם, ונורא הגעתי לנקודה נורא אופטימית מלראות את עצמי ככה בנקודות גם החיוביות. לי לא היו דעות קדומות כמו שפחדתי, שזה פשוט הפגיש אותי עם מקומות שבורים שלי, שלי קשה להתמודד. גם כשזה קרה, אז נפתחים גם. אני לא יודע מי בכה יותר במהלך הקבוצות, הסטודנטים או המתמודדים, אבל יש כאן בכלל זו קבוצה שהיא נורא ביחד וכולם באמת שווים בה. אני לא יודעת אם יש אפשרות לוותר על תרופות פסיכיאטריות, כי אני לא פגיעה, אבל אני לגמרי רואה למה תרפיה באומנויות זה חשוב. ערוצי התקשורת משתמשים לא פעם בכסות עיתונאית כדי לתת תוקף ולגיטימיות לדעות קיצוניות במסווה של ידיעה עיתונאית. לדוגמה, יום אחרי שכתובות נאצה רוססו ברחבי יד ושם, בחרו בישראל היום להציב רף חדש לעונש שאותו ראוי לקבל מי שאחראי לריסוסן. איך הם עשו זאת? הם ערכו משאל מזדמן ברחוב ונתנו לו כותרת של משאל עם. אז הנה העונשים האפשריים למרססי הכתובות. שלילת אזרחות, להעיף אותה מהארץ, עונש כבד וכואב, מאסר, העונש הכי חמור שאפשר, תלייה על עמוד. ניתן להניח שעונשים קלים יותר הושמטו בעריכה.
אולי זוהי הדרך העיתונאית של ישראל היום להכשיר את הקרקע לחוקים הבאים של הכנסת הנוכחית. ולפני סיום נציין את צעדת העגלות שתתקיים השבת בערים רבות ברחבי הארץ. הצעדה בסימן היציאה לחופש הגדול מרכיבה רשימת דרישות ארוכה הכוללת חינוך חינם מגיל 3 חודשים, הרחבת חופשת הלידה לנשים, מיסוד חופשת אבהות, הכרה בהורות כהוצאה מוכרת ועוד. יום שבת בין 5:30 ל-8:30. כל הפרטים בדף הפייסבוק צעדת העגלות, באים עם כל המשפחה. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בשבוע הבא.